מכון סילבן אדמס לספורט, המכון המתקדם ביותר במזרח התיכון, נועד לאתר את המגבלה שלך על מנת לשפר את היכולת שלך במטרה הבאה שהצבת, בריצה, שחייה, רכיבה וטריאטלון. המטרה זה לשמש כ-One Stop Shop, תחנת בדיקה אחת, שבה עורכים לך בדיקה פיזיולוגית, בדיקה ביומכנית, בדיקה מטבולית, בדיקה תזונתית, הכל ביום בדיקה אחד. הבדיקה הזאת נעשית על ידי צוות רב מקצועי של מומחים שמלווים אותך במהלך הבדיקה. This is a biomechanics running report for one of our runners that came through the institute. In terms of the last diagrams here, this would indicate the forces that are going through the legs, so the ground reaction forces going directly upwards into the body. His right side, the forces are higher than the left side, which indicates that the right side has a lot more impact compared to the left. אני כדיאטנית ספורט אוספת את כל הנתונים אחרי שהספורטאי ביצע פה את המבדקים ועבר את כל אנשי המקצוע. מסתכלת על הנתונים הן המטבוליים, הן הפיזיולוגיים והן הביוכימיים. מסתכלת על בדיקות סקע, שזה בדיקות שמפרשות את הרכב גוף שלו, שזה חשוב מאוד להבין איך זה משפיע על הביצועים שלו, למשל אחוז המים בגוף. ואני לוקח נתונים של הרמר, שזה חילוף חומרים בסיסי, כדי לראות אם היעילות המטבולית שלו, אם הוא משתמש יותר במאגרי אנרגיה של פחמימות או שומנים, ולשנות את הסובסטרט בהתאם לצרכים שלו. אחרי שקיבלנו את כל הנתונים, הגיע הזמן לעבור לשלב ההמלצות לספורטאי. קיבלנו המלצות בתזונה, קיבלנו המלצות בביומכניקה. נותן לנו אפשרות לתת המלצות מבחינה אימונית, איך הוא יכול להשתפר. המכון כולל את הציוד המתקדם ביותר. לדוגמה, בריכת זרמים, שבה אתה יכול לבצע בדיקה בשחייה ולהביא אותך למאמץ מרבי, בדומה למה שעושים בריצה. מסילת ריצה ייחודית שכוללת פלטת כוח וחיישני לחץ, כך שניתן לנטר הערכה פיזיולוגית וניתוח ביומכנית בבדיקה אחת. ומסילת ריצה גדולה שמאפשרת לך הרוכב לרכב על גבי המסילה ולבדוק אותך עם האופניים שלך והציוד שלך בתנאי מעבדה. הנתונים המתקבלים בבדיקה מאפשרים לנו להעריך בבדיקה עצמה, מהי החוליה החלשה, למשל, מתי התעייף השריר, כיצד זה השפיע על התנועה מבחינה ביומכנית, מה הייתה העלות המטבולית, כמה צריכת חמצן זה עלה לך. מצד שני, הנתונים האלה מאפשרים לך או עבור המאמן שלך לאתר את הספים, את הסף האירובי, את הסף האנאירובי, על מנת לבנות לך תוכנית אימונים שיהיה מדויק ונכון בהתאם לבדיקה שביצעת.